הרבה פעמים אנחנו שואלים שאלות. למה הקדוש ברוך הוא עשה ככה? למה הוא נפגע? למה הוא חולה? למה הוא נפצע? למה הוא מחלה? למה הוא דום לב? למה, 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 למה? רבותיי, אין שאלות כלפי שמיה. למה יאמרו הגויים? אנחנו לא שואלים למה, ואני אוכיח לכם היום, זה סיפור, רבותיי, מהמציאות, סיפור אמיתי שקרה, שהלך וחזר וחזר וחזר, כדי ללמד אותנו שהקדוש ברוך הוא לא טועה, וכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא לטובה הוא עושה. ואת זה, אגב, אמר רבי עקיבא. והסיפור שלנו קשור לרבי עקיבא. הסיפור מתחיל עוד בתקופת יעקב אבינו. ליעקב אבינו היו 12 בנים ובת אחת שקראו לה דינה. דינה, כתוב, ותצא דינה בת לאה, יצאה החוצה והסתכלה וראתה את שכם בן חמור. שכם בן חמור ראה אותה, חשקה נפשו בנפשה, הוא לקח אותה ועשה מה שעשה וקפה את עצמו עליה. בסופו של דבר דינה נפגעה, והיא לא רצתה לצאת מהבית של שכם בן חמור, כי אישה שהייתה עם גבר, מי התחתן איתה בתקופה דאז? אישה שהייתה עם גבר, אף אחד לא היה רוצה להתחתן איתה, אף אחד לא היה רוצה לקחת אותה. ואז מה עשה? שכם בן חמור הלך לאבא שלו ושכנע את אבא שלו, והם עשו אחר כך כינוס, והם באו לבני ישראל ואמרו להם, אנחנו ניתן לכם את הבנות שלנו, אתם תיתנו לנו את הבנות שלכם, ונהיה ביחד. אמרו להם בני ישראל, אנחנו מצטערים, אתם גויים ואנחנו יהודים, וזה בלתי אפשרי. מה אנחנו כן מוכנים לעשות? אם אתם תעשו ברית מילה, אז אנחנו נוכל להתחבר אליכם. והם הסכימו, שכם היה אדם מאוד מאוד קריזמטי, הצליח לשכנע את כולם, וכולם עשו ברית מילה. ואחרי שכולם עשו ברית מילה, שמעון ולוי באו, שהם היו, כשכולם היו חולים ביום השלישי למילה, שזה היום הקשה ביותר, שלפו את החרבות שלהם והרגו 24,000 אנשים. 24,000 אנשי שכם מתו בגלל שמעון ולוי, שנקמו את הנקמה של הפגיעה בדינה. ויעקב מאוד מאוד הצטער, מה עשיתם בי עכשיו? מה יגידו שהבנים שלי רוצחים? לא משנה, לא ניכנס את כל הסיפור. בסופו של דבר, כל הנשמות האלה עלו לשמיים, ואמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הם שיקרו, הם הבטיחו שהם יהיו איתנו, בסופו של דבר הם רצחו אותנו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אל תדאגו, כל הנשמות האלה חזרו בגלגול בצאצאים של שבט שמעון שבעצם רצח אותם. הם חזרו בגלגול, ואז היה נשיא בית אב לשמעוני שקראו לו זמרי בן סלור, והוא היה גלגול של שכם בן חמור, וגם דינה התגלגלה בקוזבי בצור, וזמרי בן סלור היה עוד פעם עם קוזבי בצור, והוא יכל לתקן את מה שעשה פעם שעברה, אבל הוא לא תיקן. הוא בא למשה רבנו ושאל אותו, זו מותרת או אסור? ואז נתעלמה הלכה ממשה, ובא פנחס, כן, הבועל הרמית, קנאים פוגעים בו, בא פנחס ונעץ בהם את הרומח, את הסיפור שכולכם מכירים. אבל אני לא רוצה להתמקד בזה, אני רוצה להתמקד בזה שעד שפנחס נעץ בהם את הרומח, כשהם עשו מעשה, 24,000 אנשים מתו. מי הם אותם 24,000? אותם 24,000 נשמות שעלו לשמיים ואמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הרגו אותנו סתם. יכלו לתקן, זמרי בן סלול לא תיקן, ואז כל הנשמות האלה חזרו שוב. הם חזרו שוב בגלגול, והיו תלמידיו של רבי עקיבא. אז רבי עקיבא היה גלגול של זמרי בן סלול, שהיה גלגול של שכם בן חמור. בעצם רבי עקיבא הוא גלגול של שכם בן חמור בפעם השלישית, רבותיי. מה ראינו בזה? רבי עקיבא מתקן, מתקדש, מעמיד 24,000 תלמידים, ואז הם זוכים להיפטר מן העולם הזה כשהם במדרגה של תנה. תנה שנפטר מן העולם הזה, מקומו גבוה מאוד בשמיים. וזה בעצם הסוד שעומד אחרי 24,000, וזה סוד שלא כולם יודעים. ללמד אותך שהקדוש ברוך הוא לא עושה שום דבר בלי חשבון מדויק. 24,000 נשמות חזרו בגלגול, לא תקנו, חזרו עוד פעם בגלגול של תלמידי רבי עקיבא. יהיה רצון מלפני אבינו שבשמיים, שננהג כבוד אחד בשני, ונזכור תמיד שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, לטובה הוא עושה. ואת זה אמר רבי עקיבא.